תלמידים יקרים, רמים ומורים נכבדים וכל הנלווה, ברוכים הבאים לאירוע הסוף, אירוע הפרידה המרכזי. עושים כבוד ליצחק עטיה. כן, כן, כולכם מכירים את מר יצחק עטיה, שנוהג להסתובב במסדרונות הישיבה ולחלק אישורים, זבא לפה, זבא לשם, אין ארוחת 4. הנה כמה פרטים שלא ידעתם. לפני המון שנים נולד לבית משפחת עטיה תינוק קורדי קטן מיודענו יצחק. בשנת 1967 זכה יצחק באליפות הארץ לגולף נערים. באותו זמן הוא אף ערך משחק מול נשיא המדינה דאז אבא אבן. בנוסף לכך, בשנת 1976 כיכב בליגה ב' בטניס שולחן, במסגרת סמינר גבעת וושינגטון בקבוצת אליצור אשדוד. שנת 85 הייתה נקודת מפנה חדה בחיי ידידנו יצחק. לראשונה שערי הישיבה נפתחו בפניו. לאחר כהונתו בתור מורה לגיאוגרפיה מונה לסגן מנהל התיכון על ידי ראש הישיבה דאז, הרב מרדכי אלו. כחלק מאישיותו הדגולה והנשגבת, אנו רוצים לצטט את פניני החוכמה של אדם זה במלואם. נקודותיים פתח מרכאות. אחת האכזבות הגדולות שלי היא שלא רושמים בתמונות המחזור את תואר הכבוד שלי, קורדי. בשם כל תלמידי הישיבה, צוות הרמים, צוות ההנהלה, כל אנשי התחזוקה, אנו מאחלים לך פרישה נעימה.